שימו לב, יש לנו אורח ראשון. ערב טוב ל... בן הקריקטוריסט. בן הקריקטוריסט. מה שלומך? מה העניינים? בסדר גמור, מאיפה אתה? ראשון לציון. ואתה, זה מה שאתה עושה ואתה מצייר. כפי שרואים? קריקטורות. אני כל היום מצייר ו... תראי, גם הוא הכין לוח מיוחד בשביל... הכנתי לכם דפים מיוחדים. יש. יפה מאוד. ועוד מעט נצייר אתכם גם. גם הוא יצייר אותנו. וגם את סטנוס ואורן תצייר, תוכל? יש לך מספיק צפ? חברים, נראה מה הוא עושה. אפשר לראות את העבודה שלו? אתם מצליחים לצלם? אתה יכול להראות להם קצת? אלירז, הוא עושה את... וואי, ממש יפה. בוא נראה, הוא בשלב מתקדם. כן? כן. אני יכולה לזוז? יותר יפה בציור. יותר יפה בציור? יותר יפה בציור. יכולה? תדע לך שיש לי בן זוג, מה זה מפרגן? לא, יותר יפה בציור, מה את רוצה שאני אעשה? יש לנו צייר, צריכים לפרגן ולדאוג לו. יותר יפה, הציור או אילנית? σκέψεις זהו, גנל? כן. יואו, זה יפה! אוקיי, אילנית, בבקשה, אנחנו רוצים להקשיב לך קצת. לא, דיברתי איתו. למה את מדברת איתו? אנחנו לא יכולים להקשיב? שאלתי אותו איפה הפלולה, אז הוא הראה לי שזה פה. זה צד שני. אז לא, הוא עשה אותה פה. את מרוצה מהציור? מאוד! זה מהמם. אתה חזק. ממש. עשיתי לי כאילו עיניים זה. אני מאוד אוהבת את התוספות האלה. מאוד, ובא לי לעשות תוספות לעצמי. עשה אותך עם מתיחת פנים, כמו שיוצא מכונית עם מתיחה. נכון. יפה. אני רוצה כזה גם במציאות. אוי, זה מהמם. תודה. יפה מאוד. אז אתה תמשיך לצייר בינתיים. ואני רוצה רגע להגיד לך משהו, שכל מי שהגיע היום לתוכנית כולל... אני לא רואה. הנה אלירז! תראה לי. לא. בוא'נה, עשית אותי כמו... שם לך ג'ייסטין. אבל זה מאוד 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 יפה. ועכשיו יש לנו אורחת על הבמה שצריכה לבקש... שמתי חתיך, אבל חבל, מאוד לא נראה לי שאני ככה באמת. לא, אתה לא. זה מחמאות, יש לזה משהו. דומה? הנה, אני עשיתי גם את הזווית של הראש. אני עשיתי חיוך, אני לא יודעת מה זה. דומה. דומה? דומה? אבל אין על המציאות. יש. לא, צריכה ככה למתוח, תסתכלי. זה כאילו מה אתה אומר? זה כאילו רכב מודל 2010, יצא 2011. נכון, אבל ספורט. כן. ספורט, גרסה חדשה. עצמי עיניים, והושיטי יד אחת קדימה.